נקודת ראשית הצירים של הדיון הזה, שמדינת ישראל והעם היהודי איננו זר. הדיון הזה, אותו אנחנו מקיימים, הוא מושתת על תפיסה תרבותית, הוא מושתת על שפה שעוצבה, שויפה באזורים הטריטוריאליים האלה. איננו זרים ליהודה ושומרון, וכך צריך להתחיל ולקיים את הדיון הזה. נתונים עדכניים שקיבלנו על ידי תנועת רגבים מראים על כך שנכון ל-2021 הראו על 72,000 מבנים, זאת אומרת שבשנה וחצי המספר כמעט הוכפל. קודם כל הדברים נכתבו מראש על ידי ראש הממשלה של הרשות הפלסטינית ב-2009, סלאם פיאד, שאמר שהוא הולך להקים בפועל מדינה פלסטינית. הוא הסביר איך הוא יעשה את זה. איך הם פועלים? הם פועלים בעצם בשני אפיקים. אפיק ראשון זה בנייה בלתי חוקית בשטחי C, ולצד הפן הפיזי יש את הפן הרישומי, שזה יותר הדיון שלנו היום, שזה בעצם הקמת המערך הזה של הטאבו הפלסטיני, שמתחילים לרשום בעצם קרקעות. בראש החץ של פרויקט הקמת המדינה הפלסטינית לא עומדים הפלסטינים. בראש החץ עומד האיחוד האירופאי ומדינות אירופיות שנוכחים כאן בדיון הזה בעוצמה אדירה. שההסדר הזה מתבצע על ידי הרשות להסדרת המקרקעין והמים של הרשות הפלסטינית, שמלכתחילה נקבע שהיא תעסוק גם בהסדרת מקרקעין בשטחי C, ושמטרת הפרויקט מבחינת הפלסטינים היא יעד לאומי בעל משמעות מעשית בדרך למדינה שבהיעדר רישום חלופי, כלומר רישום ישראלי, רישום של המינהל האזרחי, קיימת סבירות לא מבוטלת, כי בשלב כזה או אחר תאמצנה הערכאות המשפטיות בארץ או בחו"ל או בעולם את הרישום הפלסטיני. זו סכנה איומה. במדינה חפצת חיים לא מאפשרת לעשות דברים לא חוקיים, נקודה. ואם יש בנייה לא חוקית פלסטינית, צריך להרוס אותה. אם אנחנו נקבע בזמן הקרוב, ועדה כאן, בזמן הקרוב דיון שבו אני אדרוש, שיבוא מנכ"ל משרד החוץ, כי מדובר בארגונים בינלאומיים, ויבוא ראש המתפ"ש, ויבוא נציגים בכירים במשרד הביטחון, במשרד המשפטים, בדין הבינלאומי. אבל שיהיה דיון מסווג. וזה יהיה דיון מסווג, לא לתקשורת, אבל נעשה את הדיון הזה, אני חושב שהוא דיון חשוב, שממנו תצא גם קריאה לקבינט.